בעל הנתיבות שלום, הרבי מסלואני, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר לנו הסוף פרשת, סוף סוף ויקרא, הממצאת כללות שקראנו בתורת כהנים. אומר הרבי מסלואני, הנה בפרשה זו נאמרו ממצאת תוכחות, 49 תוכחות קשות, וכל התוכחות יסודם ובהלכתם עמי קרי. פירוש לשון מקרה, שתולים הכל במקריות ובטבע. כל העונשים וכל התוכחות שנים פי שבע, פי שבע, פי שבע, שבע כפול שבע, הכל תלוי, אומר הרבי מסלואני, שאנשים הולכים במקריות, תולים הכל בטבע במקרה. שם אומרת, למה אני מדוקד בחיים? כי בעלי לא מתחשב בי, כי בעלי לא מתעניין בי. זה נקרא תולה בטבע, במקריות. אדם אומר, למה לא הצלחתי בעסק? כי השותף גנב אותי. זה תולה בטבע, במקריות. הוא לא מאמין שישב הקדוש ברוך הוא מחוגה וסרגל ומפה וסרטט לו את ההפסד הזה לטובתו, הוא לא מאמין. אומר הרבי מסלואני, ביסוד כל התוכחות ובהלכתם עמי קרי, לשון מקרי, שתולים הכל במקריות וטבע, מחמת חיסרון אמונה ויראה בהשגחה הפרטית. אנשים יהודים דתיים מאמינים, לא מאמינים בהשגחה הפרטית, שהכל זה תכנון של השם, שהכל זה הקדוש ברוך הוא. כל התוכחות שבתורה, כל העונשים, כל הקפדו של השם, כל הכעס, חרון אף השם, ואם תלכו עמי קרי והלכתי עמכם בחמת קרי, כל האסונות, כל התוכחות. אומר נוח רוזובסקי בסלונים, יסוד התוכחות הוא שתולים הכל במקריות וטבע. הבן שלי עזב את הישיבה כי המשגיח ירד לו לחיים. תולים את הכל במקריות וטבע, תולים את הכל, וזה היה מקרה שהיה משגיח אחד לא מנוסה שם, והוא המשגיח הזה הרס את החיים של הישיבה של הילד. הכל מקריות, אם לא היה משגיח כזה זה לא היה קורה, זה מקרה, זה מקרה, זה לא משהו מתוכנן, יש איזה מבר ראשית של הקדוש ברוך הוא, זה לא משהו מתוכנן של השם, זה לא תכנון של הבורא יתברך. ואומר הרב, וכנגד זה ניתנו לנו ממתת ימי הספירה לקנות אמונה תאורה בהשגחה פרטית. לכן בא הקדוש ברוך הוא אומר, כנגד אותם ממתת תוכי חודש, ממתת ימים, שבכל יום אדם רואה הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, ועל ידי זה זוכים לחלתם, כמו שנאמר תורה עצמנו משה מורשה, תקריא מורשה למורשה, שזוכלים לחיות בחינת ברסתיך לי באמונה. זוכים להיות מורשים לשם על ידי האמונה, אומר רבי מסלול. כן, יסוד כל התוכחות, תדעו לכם, היסוד של התוכחות זה לא עבירות. עם עבירות היינו חוזרים בתשובה, היינו משתנים. אבל יסוד כל התוכחות, אנחנו לא מאמינים שהכל זה יד מכוונת של השם. זה לא קשור לנסיבות, זה לא קשור לסובבים אותי. אני צריך לדעת מאוד מאוד להיזהר, מאוד מאוד להיזהר כשקורא לו הישג, קורא לו צער, קורא לו כאב. על מי הוא מטיל את האשמה? על מי הוא מצביע? עוונותיי יתו אלו, זה אני, זה אני השם, אני השם, אני השם. הוא שאומר, לא, זה היא השם, זה הוא השם, היא מפריעה לשידור, הוא מפריעה לשידור. אין אף אחד מפריע לשידור, יש רק השם בעולם, כל זה אני. ולכן אומר רבי סחר מרומינוב, אומר רבי סחר ברומינוב, בבני סחר כותב הרב, ולא יחשוב האדם על שום דבר שבא לו שהוא במקרה ואיזה סיבה גרם. רגע, למה קרה לי ככה? בגלל העובדים גנבו אותי, בגלל הגבאי הזה הוא לא אהב אותי, בגלל זה, בגלל הראש כולל הזה הוא לא רצה קדם אותי. ולא יחשוב על שום דבר, שום דבר, לחפש את הסיבה שלו. למה? אתה תקבל פי שבע קשה מהקדוש ברוך פי שבע קשה יהיה לך, וידע שהכל בהשגחת השם יתברך. ומי שנותן דעתו על הסיבות, עליו הכתוב אומר, תלכו עמי קרי,
והלכתי עמכם בחמת קרי. ומי שנותן דעתו על הסיבות, מי שמחפש את ההסברים, מי שמחפש את הטבע, מי שמחפש את ההסברים הלוגיים, למה זה קרה לי, אז ידע לך, אומר רבן יצחר מרומינו, אתה תקבל פי שבע כאלה עכשיו. פי שבע דברים יותר קשים כאלה. וקיבלתי, אומר רבי יצחר מרומינו, בעת שהזדמן לאדם איזה צער או עוגמת נפש, יזכיר ויאמר הפסוק, ראה עוני ועמלי וסע לכל חטאותי, כדי שישים אל ליבו שהכל הוא בהשגחת השם על עוונותיו. כל זה השגחת השם, כל זה פיקוח השם. נחרו לי חפץ יצא לא טוב, לא מוכר המים, השגחת השם, עוונות שלי, כל העוונות שלי. בשביל נפל בטיול, שבר את הרגל, זה לא שלא זקחו אותו ומסלו לו, לא קשיר לילדים. השגחת השם, זה עוונות שלי. הוא לא הולך לריב עם המנהל של התלמוד, הוא אומר, מה פתאום? ישים אל ליבו, שבכל דבר הוא השגחת הבורא על עוונותה. אני אומר, לא, זה המורה, לקח אותה מסלול קשה, שבר את הרגל, מה זה? לפני משרד החינוך, אני אומר, אני אביא לך עוד שבע דברים כאלה, אומר השם. שבר הרגל, שבר הבטן, שבר לו היד, שם. אני לא אשר, זה השגחת השם, זה עוונותיי, מה זה? זה עוונותיי. עוונות שלי. הוא נפס אותי יהודי בגבעת זאב, אומר לי, הרב, עשיתי עבודה למישהו, לא רצה לשלם לי. שטוב, אני אגמוך את... תתחיל לשמיץ אותי, אבל טוב, אני אגמוך את העבודה, רק תשמיץ אותי. אל תגמור לי את העבודה. טוב, תחזיר לי את הכלים. לא מחזיר לי את הכלים גם. מה אני אעשה לו, הרב? מה אני אעשה? לא מחזיר את הכלים. קנה לו עלייה בשבת לתורה, מבטיח. ותעשה לו שיר שעולה לתורה. תעשה לו שיר. מה, איזה שיר אני אעשה לו? ביתי צעימי כלה לה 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 מזמן קרים עם קודשה יא לילאי לה לילאי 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 La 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 ובכלא מסכן, ובכלא של השנאה, ובכלא של הטבע, ובכלא רחמנות עליו. תשאיר את הציוד, כמה עלי הציוד? 4,000, 5,000, חצי השתלת שן. חצי השתלת שן, מה אתה תשאיר לו? לא צריך את הציוד, קח אותו מתנה, קנה קונגו חדש, קנה מתנה בשבילך. כפרה עליי ועליך, רק נאהב אחד את השני, רק נחייר אחד לשני, נאמין שהכל זה השם, עוונותינו איתו אלו. ואומר רבי יצחר מרומינו, וישים אל ליבו שהכל הוא השגחת הבורא על עוונותיו. וכמה עוונות יש לו לאדם שאינם מתכפרים אלא על ידי ייסורים, והשם שולח לו ייסורים קלים, פה ייסורים קלים, פה צבע לא טוב, פה הריצפות לא יפות, פה איסורים קלים. רחמנות של השם עלינו, שולח לו איסורים קלים. ודווקא כשמשים אל ליבו שכל תנועותיו הוא הבורא יתברך, ואז הוא מבין שהכל זה השם, זה כל התנועות שלי זה השם. ואני לא מבין, יש מספר מינן, האיסורים משתדרגים, איזה איסורים נוראים באים עליך, איזה איסורים נוראים. לכן כל התוכחות, כל הכעס של השם על היהודי זה לא עוונות. כל הכעס של הקדוש ברוך הוא על היהודי זה, אתה לא רואה שזה אני מביא לך את האיסורים. אתה לא רואה שזה הכל אני, זה לא קשור לנסיבות, זה לא קשור לסובבים אותך. אין לזה שום קשר. שום קשר אין לזה. משה אומרת, אני ממורמרת בחיים, בעלי לא חי איתי, אני חי לבד. הוא חי עם עצמו, הוא חי עם הביזנס. היא לא רואה את השם, האיסורים הכי קשים בעולם יבואו עליה. השם לא ממרמר אותך בגלל בעליך.
השם ממרמר אותך בגלל העוונות שלך. את לא דנה לקו זכות, את לא רואה בעין טובת העולם, את לא מרגישה הכי שפלה, בריאה הכי שפלה מכל הנבראים. השם ממרמר אותך בגלל העוונות שלך, לא בגלל העוונות של ההוא. לא יגיע לך איסורים בגלל העוונות של פלוני, איש בחטאו יומת. אם אתה אישה ממורמרת בחיים, זה עוונות שלך. אם אדם ממורמר בחיים, זה לא הילדים שלו, זה עוונות שלך. זה לא קשור לשותפים שלו, זה קשור אליך. ואם הוא תולה את זה בנסיבות, שמר אחר, תלכו עם מכבי. הלכתי עמכם בחמת קרי, חמה שפוכה אמלוך עליכם. אני יהודי צריך להתחזק תמיד, שכל מה שקורה מסביבו, כל מה שקורה איתו, הכל תכנון, כל יזמות של השם, כל הקדוש ברוך הוא יתברך שם הוא סרטט פה כל מהלך, כל שביל סרטט פה, והכל לטובתו של האדם, כל מרחמנות של השם על האדם. כי רחמיו לא חלו, כי לא תמו חסדיך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמיך וירחמים, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם, כי מעולם קיווינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמיך וירחמים, מעולם כי מעולם כי מעולם גיבינו לך. היי, יש לי אישה בקבלת קהל, אומרת לי, הרב, יש לי 3 ילדים, עד גיל 5 אף אחד מהם לא ראה רופא, הקטן מהם עד גיל 3 והגדולים עד גיל 5 אף אחד לא ראה רופא. מה, ילד קטן אף פעם לא אוזניים, אין לו שיניים, אין לו חום? אני לא, לרב, לא שאני צדיקה. אז למה? אמרתי לה, אתגרתי עם חמותי בבית, והיה לנו דירה לי ובעלי, לא היה יום שלא הייתה משמיצה אותי, יום אחד לא היה עובר. איזה עצלנית את, איך את לא נקייה, איך הילדים שלך מוזנחים, מסכן בא הבן שלי מתחתן, כל יום ככה. אפילו לא אמרתי לבעלי אף פעם, תראי אמא שלך כל יום קוטשת אותי פה, אני כבר רוצה לעבור דירה. האמנתי, הכל זה השם. אומרת, אף אחד מהילדים שלי לא ראה רופא, כך היא אמרה לי, אף אחד לא ראה רופא. ופצירי אל נאמן, היי רפצירי אל נאמן, גיאת מנת ראשי שור חשי ותן כוח, את ראשי ותן כוח לנפשי, פתח שער רב שוחד במרומים, פתח שער. בלעדר יעל רצלת בלעדי, חושלי או עזרתי, יעל רצלת. השם רופא, כי אל רופא רחמן, אבל איך אני מרפא אותך, אומר השם? עם קצת כדורים מרים, קצת הכדורים המרים האלה, פה חמתך, פה השותף, פה הגבאי, פה
פה השכן הלך לרשות, איך אמר לי אחד? השכן שלי הלך לתנועה לאיכות השלטון נגדי. תנועה לאיכות השלטון. זה עולם, הוא מאמין שאני שיחתי את העירייה, הוא אומר ככה, הוא אומר. למה בניתם מרפסת? אז הוא אמר, אתה, יש לך אישור מהעירייה, אתה שיחת את העירייה. אני אלך לתנועה לאיכות השלטון. אלה שהכי רעים, אלה שמרחים. אמר לי, תגיד לי הרב, זה לא עמלק? אמרתי לו, זה אליהו הנביא. אמר לי, למה? אמרתי לו, בכל שיהיה לך בעיות כליות, השם אמר שיהיה לך בעיות מרפסת. אתה רוצה בעיות כליות? אתה רוצה לעמוד בתור לדיאליזה, לשתילי השתלה? לא, למה אתה מקלל אותי הרב? אמרתי לו, למה? השם מרפא אותך. במרפסת הוא מרפא לך את הכליות. זה אליהו הנביא. אליהו הנביא, אליהו, תשבי אליהו, הגלעדי יבוא ויבשרני, אליהו, אליהו, תשבי אליהו, הגלעדי, ויבשרני, שלח תשבי אליה, יבוא ויבשרני. ומחלבי אלי, השמו יסמחני, אליהו הנביא, אליהו, תשבי אליהו, גלעדי יבוא ויבשרני, אליהו, נביא אליהו, ותשבי אליהו. אמרתי לו, אמרתי, יש לי ראיה לך ממהר"ל גבורות השם. המהר"ל אומר, תמיד אליהו נדמה לתיעה. הוא תיעה, אומרת הגמרא, הוא ערבי. אז הוא אומר, אמר, למה הוא בא בערבי? הוא אומר, ערבי ידו בכל, ויד כל בו פרא אדם. הוא תמיד בא לך שהוא מזיק לך משהו, אליהו הנביא. הוא ידו בכל, הוא מזיק לך משהו, אז הוא אליהו הנביא בא לעזור לך. תראה, ערבים, ידם בכל, במסגנים שלהם זורקים אבנים. ידו בכל. אז אליהו הנביא שקוראים לך איזה נזק, מי בא? לא בא עמלק, בא אליהו הנביא. אליהו הנביא. ארוך מלל הניבי לפני אלון לכבוד חמדן. אליהו הנביא לכבוד חמדן דלב. תשלח לו, אמרתי לו, כל חג מתנה, כל פסח שלח לו קמחא דפסחא, זה ששלח לך תנועה לאיכות השלטון, כל חג תשלח לו קמחא דפסחא, תגיד לו, אתה אליהו הנביא, אתה הצלת אותי מחלקת כליות, הדס עין כרם, הצלת אותי מחלקת לב, קומה 9, הדס עין כרם. שמר החיים שם, מי שנכנס שם חצי שנה לא יוצא, חצי שנה הוא רואה בית חולים כל יום, שם ישמור ויציל. אז בא הקדוש ברוך הוא אמר, עזוב, מה אתה מעדיף, לעמוד בתור לבית חולים או בתור לבית משפט? בטח בית משפט, בטח. זהו, קבל באהבה, קבל באהבה מה שאני רוצה לך. זה הכל. תאמין שאני עושה לך את זה. אומר רבי שכר מרומינו, וכלל זה נקול בידך, שאנו בני ישראל נקראים דרושי ייחודיך. אנחנו דורשים את הייחוד שלך, שזה אתה הכל אחד יחיד ומיוחד, זה הכל אתה. השם שאנו דורשים אחדותו וייחודו מפרטי המקריות הקורים בעולם, ואפילו מקרה לא טובה, תקועה בנו האמונה, ששם גנוזה רחמנותו יתברך, אומר רבי זכר. רחמנות של השם עליי, דורשי ייחודיך. אנא, אנא בכוח. דולת ימינך תתיר צרורה. נא שגבנו תערנו נורא. דולת ימינך תתיר צרורה. כל הקדוש ברוך הוא דורשי ייחודך. ריבונו של עולם, אנחנו כל היום דורשים את הייחוד שלך. הכל זה אתה אחד בעולם, אין פה אף אחד אחר. אין פה תנועה לשלטון, ואין פה תנועה לאיכות השלטון, ואין פה שופטים, אין פה כלום. יש פה רק אתה, ריבונו של עולם.
אומר רבי סחר, אומר רומינוס, ותקועה בנו האמונה שצפונה וגנוזה שם רחמנותו, שרחמנות של השם שם עליך, שם רחמן. ורחמן שמך כושל אך בן דוד ויגעת נו אבא רחמן שמם של אך בן דוד ויגלנו נשוב לציון עוד בא ביד רמה חביבי יא חביבי חביב לא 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 יא חביבי יא המלך שלך משיחו הנאמן הנאמן זהו זה אנחנו יודעים עם אמונה כל החיים שלנו זה רק אמונה אם בלי אמונה אנחנו כלום אז אומר רבי סחר מרומינו וכי ידע צווה לומר על בורא עולם אב הרחמן שינק באכזריות עם עם קרובו עולה לך לדעת שהשם יעשה לך משהו רע אתה עם קרובו, עם קרובו הללויה שער בשר לי אמהם אומר הרמק רבי משה קורדוברו זה משפחה שלי, אני יכול לעשות לו רע אני אעשה לך רע אומר הקדוש ברוך הוא שכה ואמינה כזאת בכלל עליי ככה אתה חושב עליי שאני עושה חרה, שאני הבאתי לך את התנועה לאיכות השלטון, אני עושה חרה, אתה קורא לו עמלק, אתה קורא לו. זה המתנה הכי גדולה שעשתי לך בחיים זה. אומר רבי סחר מרומנו, וכי הדעת סובל, אומר על בורא עולם וברחמת, שינק החזריות עם עם קרובו, אנו שנקראים בנים למקום, אלא תמונה רחמנותו יתברך. ולמיעוט היחרח ולהיות האדם תחת הזמן נשכח זה מלוח הלב ואין מבין שמלובש כאן אלוקות כל זה אלוקות, כל זה השם כל זה השם יתברך שם כל זה הבורא, נחמן אותו יתברך חן, חז ושלום יהודי תולה בנסיבות זה השכן, זה ההוא זה התנועה, זה המפלגה, זה זה יבוא לך פי שבע קשה, ככה אומר השם אומר רוח חיים הקדוש גם שלא ירשיעו בעבירות חדשות לא יעשה שום עבירה חדשה אני אביא לך פי שבע יותר קשה אבל אתה לא זיהית אותי אתה לא ראית שזה אני, אומר השם לא הוצאת אותי במחבואים שלי, אומר השם ולכן אומר הרב נסלונים, רבנו אחוזובסקי ונתתי גשמכם בעיתם בלי שום עיכוב כמו שאמר רבי השם טוב רחוק משועתי דברי שאגתי שכשועגים וצועגים לשם הוא יתברך תכף עונה אך כדי להסתיר את הפנים שלא ראה בחוש איך שתפילתו עשתה פירות מרחיקים את הישועה השם כדי שינהל את העולם בהסתר פנים אחרי חורבן בית המקדש אדם פלל ישר השם עונה לו רק מרחיקים לו את הישועה קצת למה? רחוק משועתי דברי שאגתי כדי להשאיר את העולם בהסתר פנים הנה מתפלל עוזק ומאין פנים משאירים לו את הישועה קצת השם רוצה שהעולם יתנהל בהסתר פנים וזהו רחוק משועתי דברי שאגתי אבל מי שמתנהג בכל דבר מענייני העולם ורואה בכל דבר השגחה פרטית כי הוא נותן לו כוח לעשות חיל מתקיים בו ונתתי גשמכם בעיתם בלי שום עיכוב ואין לו שום איחור רק תכף לשאגה ישועה וכמו שאומר האדמו"ר רבי השם טוב בשם צדיקים שהרי באמת יש השגחה פרטית על כל פעות פעת ומי שחוזר על זה תמיד זוכה ורואה את ההשגחה הפרטית ואם אדם כל הזמן חי השגחה פרטית אצלו אין עיכובים הוא לא חי בהסתר פנים
מיד שהוא מתפלל הוא נענה, מיד הוא מבקש הוא נענה. למה? כל דבר הוא רואה את השם בהפסדים, בכישלונות, בהצלחות, באכזבות, באויבים, בחברים. כל הוא רואה את השם, הוא לא רואה אחד. החותן לא רוצה לשלם לחתונה, הוא לא רואה את החותן, הוא רואה את השם, הוא לא הולך לריב איתו בכלל. מה, התחייבת על חצי חתונה, מה אתה לא רוצה לשלם, מה? אל תשלם, לא קרה כלום. השם החליט ככה. לא עוין אותו בכלל, הוא רואה רק את השם, הוא לא רואה אף אחד אחר. אין פה נסיבות. נפלתי עם אדם רמאי, נפלתי עם משפחה של נוכלים. לא, מה פתאום? תכנון של השם. מששת ימי בראשית, שאני אפסיד עוד 50,000 שקל. תכנון! תכנון של הבורא יתברך. מי שרואה את השם יד, אומר הרבי מסלונים, מה הוא מבקש מהשם יד? תשולתו נענית. אין אצלו הסתר פנים. ואדם שלא רואה את השם, מלא פלל, מחכים לו עם הישועה. העולם בהסתר פנים. הסתר פנים, אבל גם בהסתר פנים השם מסתכל, זה לא שלא מסתכל אחד ושלום. אתה לא רואה אותו, הוא רואה אותך אבל. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד. יאי יאי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד. ואפילו בהסתרה שבתוך הסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה שבתוך אוי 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 אוי, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. לי לי לי, גם מאחורי הדבר הקשים העוברים עליך אני עומד, אני עומד. לי לי לי, גם מאחורי הדברים אני עומד, בעלה לא מעביר למזונות, גרושה לא מעביר למזונות. וכמה חודשים, אני אלך להוצאה לפועל, תראי את השם! לא הולכים להוצאה לפועל. זה השם יתברך החליט שבמקום שאני אצבול מהגב, אני אצבול מכסף. השם יתברך, אני רופאיך! הוא לא רואה אף מזיק בעולם, הוא רואה רק את השם, הוא לא רואה אף אחד. מבטיח לו הרבי מסלון, אם אתה תבקש מיד אתה תקבל משהו. לא יהיה אצלך הסתר פנים. אבל הוא רואה רק את השם, הוא לא רואה. הוא לא רואה את אשתו, למה החולצה לא מגועצת. השם לא רצה שלי חולצה מגועצת. הוא לא רואה בבית למלוכלך, השם רצה שהבית יהיה מלוכלך, זהו. אין אהבות, אין ביקורת לאף אחד, יש רק השם. לא עלינו תנותיכם, כי על השם. אתה לא מתלונן על אשתך, אתה מתלונן על השם, אתה מתלונן. על מי אתה מתלונן? על מי אדם מתלונן? הכל זה השם או לא השם? תגידו אתם, זה הכל הקדוש ברוך הוא או לא? אתם כתוב לכם בסידור ריבון כל המעשים? אצלי בסידור זה כתוב. אל ההודעות אדון הנפלאות בורא כל ריבון כל המעשים. לי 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 הבורא רזימן ללי לי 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 לי. אנחנו רצים ללמוד ראשונים, מפרשים סידור תפילה, אנחנו לא מבינים אותו. סידור תפילה, מה כתוב בסידור שלך? מה כתוב בסידור שלך?
דון עולם אשר מלאך בטרם כל יציר נברא לילה אילם לעת נשא בחפצו כל הזי מלך שמו נקרא לילה אילם אחרי ככלות הכל לבדו אם לא נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בדבר והוא אחד וג'ני המשילו לאבירה לראשית ולתכלית לא העוד והמשרה לילה אליי בלי ערך בלי דמיון בלי שינוי עוד מורה בלי חיבוב בלי פירות גדול גורף הוא גבורה והוא אלי וחי גואלי ואום תרה והוא ניסים מנת כוסי ביום אקרא והוא רופא והוא צופה והוא עזרה בידו כדרוכי בעת אישת העירה ועם רוחי כביעתי אדוני לי במקדשו משיחנו הזדמר עליי לי לי ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמנו רב אמן אמן שמנו רבנו הקדוש נברס ואומר עיקר הדבקות בקדוש ברוך הוא והחיבור אליו הוא על ידי שירה לא תורה, לא תפילה עיקר הדבקות והחיבור לקדוש ברוך הוא על ידי שירה אדם שר לקדוש ברוך הוא אתה נדבק לקדוש ברוך הוא אתה לא שר לשם אתה לא דבוק, אתה קרוב, אתה לא דבוק. אתה רוצה להתחבר לשם, אתה צריך לשיר לשם. אי אפשר להתדבק לשם בלי שירה. לכן כשנולד לוי, אתה הפעם ילווה אישי אליי. עכשיו השם יהיה איתי. עכשיו השם יהיה איתי. מי זה אישי? אישי זה השם, השם איש מלחמה. ולכן כותב רב חיים צ'רנוביץ' תלמיד רבי אלימלך מליז'נסק כל הנהגת העולם הזה הכל השגחה פרטית ואין דבר אחד מכל העולם הזה שיהיה בהזדמנות הוא מקרה אין טוב תראה קרה איך אומרים איך אומרים צירוף מקרים הוא הלך לשם וזה הלך לפה אז הם התקעו בטעות אחד אין אחד בעולם כל סין, כל אמריקה, כל רוסיה אין מקרה אחד בעולם שנעשה מזדמנות ומקרה הכל השגחה, הכל מסורטט, כל פינה בעולם מסורטטת, מה יקרה איתה כל שנייה? כל שנייה בעולם מסורטטת את זה לשם. השמו, השמה זה השגחה פרטית. הולך אדם מתלונן, מתלונן על השותף, מתלונן על השכן, מתלונן על הקונה, מתלונן על המוכר, מתלונן על המזכיר, מתלונן על הסוחר, מתלונן על הרב, מתלונן על הרב, שיבה, מה אתה מתלונן? יש פה אחד בעולם. אתה צריך להתלונן רק עליו. אתה רוצה להתלונן? טוב, יש לי תלונה נגד הקדוש ברוך הוא. אני מגיש תלונה נגד הקדוש ברוך הוא. לא תלונה נגד עירייה, לא תלונה נגד ביטוח לאומי. תלונה נגד הקדוש ברוך הוא, אני מתלונן. מתלונן עליך, השם, למה אתה מנהל ככה את העולם? למה אתה? והכל בהשגחה האמיתית מאיתו יתברך. וכל מה שנמצא אצל כל אדם. כל קנייניו, ביתו, בגדים, כלי תשמישו, כסף, זהב, נחוש, בהמה, שק, סבים, עיזים, כל דבר שנמצא בעולם אצל האדם אינו במקרה. לא במקרה קנית את השעון הזה, במקרה את העניבה הזאת, במקרה, טוב, היה בחנות, איך הוא מחרון בחנות קניתי. לא! אני תכננתי את זה מרגע שיצרו את זה במפעל שזה יבוא רק אליך.
כל מה שיש לך בעולם, לא אישה ילדים, רכוש. תוכנן מהשם על הפרט הכי קטן. כל מה שאתה סוחב עליך, 10 שקל שיש לך בכיס, הוא לא הגיע אליך כי המוכר נתן לך אותו. כי השם אמר ש10 שקל הזה יתגלגל דווקא לכיס שלך. והוא יישב לך אצלך בכיס עד זמן מסוים. אומר רב חיים שרונוביץ', הכל זה השם, הכל זה השם. ואינו במקרה להיות דבר זה ביד זה ודבר זה ביד, כי הכל בהשגחה. שיבואו כל הדברים דווקא לאדם זה ולא אחר. מפני שיש בהם ניצוץ קדושה, משורש נשמתך. יש לך ניצוצות קדושה בתוך הדבר הזה. אם זה לא, זה לא היה אצלך. זה לא היה אצלך אם לא. כל לחמניה שאתה לוקח בסופר, יש את הניצוץ קדושה שלך. ואם אשתך החלטה לחמניה, זה ניצוץ של למשל אשתך. זה לא סתם סחבת את הלחמניה מהארגז, כי נראיתה לך יפה, נראיתה לך טעימה. לא. הבורק הזה, זה לא נראה לך טעימה, קח את ה... אני עפתי שלא יראה לך טעים, תקח את זה, את זה, את זה, טוב. איזה השגחת השם, איזה ניהול של השם, איזה... גדול אדוני, מולל מאוד, דתון חקר, השם איזה... מה רבו מעמוד, עמקו מחשבותיך, מה זה הדבר הזה? אז מה הולך אדם ממורמר, הולך אדם כועס, הולך אדם רוטל, הולך אדם נרגן, מתלונן, תשמע, אני מוכזב ממך, אני פגוע ממך, לרשתו, אני פגוע ממך, אתה פגוע, אתה פגוע מהשם, מה זה מן אתה? אתה פגוע משתך, מה הבא? פגוע מהבת שלי, נתנה לי להיות סנדק, פגוע מה... פגוע, לא קראת לי ברכה בשבע ברכות, אני עשיתי לך שידוכים. אין אמונה. ועל כן באים אליו, וכמה אנו רואים לפעמים שיבוא דבר ממדי וערי הודו אל האדם לפי ששייכים לשורש נשמתו. מגיע לך משהו מהודו, איך הגיע עליי דבר הזה? מסין, הגיע לי. שם יש חתיכות נשמה שלך מגלגולים שעברו, צריכים לחזור אליך. יש חתיכות נשמה שלך פה, מה אתה חושב? רסיסים של הנשמה שלך פה יש. צריך לקרוא לזקה לאסוף את הרסיסים שלך. רסיסים שלך, כל מה שבא אליך בחיים זה מנווט, מתוכנן, מסודר, מנועד. מה הולך האדם? תשמע, אחי, אני פגוע ממנו, ככה עשה בירושה, ככה הוא התנהג, ככה אדם דתי לא מתנהג. הוא יכול לעשות משהו אחיך, יש השם לאת העולם. אין עוד מלבדו מלוא. זה כלום, אין שום דבר בעולם הזה, שום דבר. קושיות על מישהו מקשה על השם. אדם שהולך עם פגיעה ממישהו הוא פגוע מהשם. יכול להיות רב גדול, הוא פגוע ממישהו, הוא חסר אמונה, הוא פגוע מהשם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כל התוכחות שבאים עלינו זה רק למה אנחנו לא רואים את השם. לומדים תורה, מתפללים, ישיבות, בתק... לא רואים, הכל זה השם. לא רואים. מאשימים. ואומר רבנו בחיי על הפרשה שלנו, ואם תלכו עם עיקרי, זה דרך התורה. כשיצליחו ענייניו של האדם, יתבונן בעצמו כי הוא חסד השם, לא מפני זכותו. אם הצליח לך משהו בחיים, זה לא כי ישבת בקבר רחל בחיטה. ריחמתי עליך, אומר השם, מה הכל? לא בגלל שעשת תיקון חצר, שריחמתי עליך. חסד נתתי לך, ריחמתי עליך.
רחמנות שלי עליך, כי הוא חסד השם, כמו שכתוב, לא בצדקתך. וכאשר יבוא עליו צורות ומקרים לא טובים, יודע עלי פשעו להשם, וידע כי אין זה למצאת חטאו, ולא יתלה אותם בנסיבות, לא יתלה אותם. לא, זה אשתי, מה נעשה? היא ככה כמו אמא שלה, היא ככה הרסה את הילדים, היא הביאה להם מחשב, היא הביאה להם טלפונים, היא עושה אותם, מה נעשה? לא יתלה אותם במקרה, לא יתלה אותם בנסיבות. העוונות שלי, אני השם, הולך מורמר על אשתו, היא הרסה את הילדים, היא זה, היא עשתה זה, קחה אותם לבית ספר כזה, לכל... זרת התורה, תזהרו לא תלוחים לי בקרי, אל תגידו לי נסיבות מקרים. מזהירה התורה, תלך לי עם הנסיבות. כי אם יתלה את זה בנסיבות, הקדוש ברוך הוא יוסיף לו מאותה נסיבות. אני יוסיף לך עוד דברים כאלה, אל תדאג. פי שבע. השם הוא השם, לא רואה אף אחד, הוא רואה אותך. לא רואה אף אחד בעולם. בטוב וברע. כל זה שעות עשה, שם השם. צערה יגו נמצא, שם השם, זה השם, הנה, הנה, זה השם. עודך כי אני תניב ותהי לי לשיב. לישוע לילה אלה באבן מעזו הבונים ואל מעזו הבונים הייתה היי ואת אדון הייתה זאת היא נמלט ואת אדון הייתה זאת נמלט לילה אליי זה היום עשה השם נגיל אביב נסלח בו זה היום היי נגיל אביב נסלח בו שם אין לנו כלום לכן אומר הפצעת הוא גם קוראים לובלין אנוכי השם אלוהיך, פירוש מנהיגך שידע שהשם יתברך מנהיגו בכל דבר ואין שום מקרה בעולם רצה לומר הזדמנו דבר מעצמו שלא בהשגחת השם וסידורו שסידר ודבר זה הוא שורש כל התורה כולה אומר רבי צדוק זה שורש כל התורה כולה מה? שאין דבר שבא מזדמן מעצמו וכל זה סדר שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו סידר השם סידר שהוא לא ישלם לך את החוב שלך השם סידר שהמנהל יזרוק את הבן שלך מהבית ספר כי לא מגיע, למרות שלא מגיע עלו השם סידר שאשתך תעביר את הילדים לבית ספר חילוני השם סידר את זה הכל מעוונות שלך אף אחד לא השם אומר זה שורש כל התורה אומר רבי צדוק וכשמגיע לאמונה הזאת הברורה, אינו צריך יותר כלום. מי שהגיע לזה, אתה יכול ללכת כל היום מחייך. אם אתה הגעת לנקודה שהכל זה השם, אתה מושלם אצל השם. הוא מביא לזה ראיה, כמו שאמרו בגמרא, אם יהיו חתכים כשנים, כשלג. מה זה כשנים שסדורות ובאות? אם אתה רואה שהכל מסודר מהשם, כשלג ילבין. אם אתם הכל זה מסודר, זה לא מקריות, יש פה סדר, אדריכלות, פה עשה השם גשר, פה עשה נתיב, פה עשה מדרגות, כל זה השם. פה עשה ירידה, פה עשה עלייה, השם. כל העוונות שלך קשה לגלבינו. דבר זה מתקן כל העבירות וממתיא כל הפגמים. הלשון הבא, השם טוב הקדוש. לכן רבותיי, חזק, אני מקבל עליי בעזרת השם. עד אחרי שבועות להאמין שהכל זה השם, מי מקבל איתי? עד אחרי שבועות, שריכם, אשר חלקכם, בעזרת השם, בזכות זה השם יגלה אותנו גאולת עולמים. ברוך ה' לעולם.
אמן ואמן. תודה רבה.